בעזרת השם הקדוש ברוך הוא ישמע את תפילתנו ויחזיר את כולם לביתם, כולל המשפחות לביתם, כולם בריאים ושלמים. אחדות, זה היה המסר העיקרי שביקשו להעביר משפחות החטופים בתפילה המונית הערב בכותל המערבי, למען שחרור יקיריהם. אדוני הוא האלוהים. אני לא אדם דתי, אבל כל מי שאומר תמיד שמע ישראל, זה גורם לו לצמרמורת, לרעד. שמע ישראל.